פחות משלושה שבועות לתחילת שנת הלימודים, וכמו בכל שנה, גם הקיץ יאלצו ההורים להכניס את ידם עמוק לכיס כדי להכין את ילדיהם ליום הראשון. שלום לירן לוי. שלום עידו. אז אתה מביא לנו סקר חדש שמראה בכמה ההוצאה הזאת משמעותית. נכון, אני אומר שהוא נערך על ידי מכון המחקר רפי סמית בעבור עמותת חסדי נעמי, ככה לקראת חלוקת הילקוטים השנתית למשפחות שידן אינן משגת. אני מציע שככה נסתכל על הנתון הראשון, אחת השאלות ששאלו בסקר זה האם לדעת בחמש השנים האחרונות ההוצאות לחזרה ללימודים לילד עלו, ירדו, או שלא חל בהן שום שינוי. 46% מהציבור חושבים שההוצאות עלו בהרבה, 26% חושבים שלא חל שינוי, 4% חושבים שההוצאות ירדו במידה כזו או אחרת. מדובר בהערכות של ההורים על הכסף שיוצא להם מהכיס, ואנחנו רואים מצב לא מעודד. נכון, זה סקר שהוא תחושתי. שאלה, דבר נתון נוסף, אני חושב שזה גם הדבר החשוב, משפחה בממוצע עם שני ילדים תוציא לקראת פתיחת שנת הלימודים 2,860 שקלים, כאשר משפחה גדולה יותר עם חמישה ילדים תוציא 6,560 שקלים. זה לא מעט כסף, מי אמר חוק חינוך חינם? כן, בערך 1,300 שקלים ממוצע הוצאות לילד אחד. נכון. ורצית להראות דברים שאמר גם... כן, שוחחנו היום עם מנהל סניף ירושלים בעמותת חסדי נעמי, אני מציע שנשמע מה הוא אומר. בבקשה. לאחרונה הוצאנו סקר שמראה שהחזרה לבית ספר עולה בערך לכל משפחה כ-2,860 שקל, זה יוצא כ-1,300 שקל לילד. לצערי הממשלה לא עוזרת, ולכן אנחנו נאלצים לעזור למשפחות הנזקקות, לעזור להם בתיקים וכל מה שקשור לציוד של בית ספר. כן, יוזמות פרטיות שמכסות על הוואקום שיוצרת הממשלה.